אז דבר ראשון, יופי, זה לשבת, טובה, ניתן החטיף. מפה. התבייתה למקום, התבייתה למשחק ה... אם אני רוצה להחזיר אותה למשחק, אני פשוט אומר, היי, קחי, ספרי, יש לי פה כמה דברים. אוקיי, ואז שאני אצא עוד פעם, אז אני עכשיו אבקש ממנה, שבי, את הארצה, טובה, ומשחרר. אוקיי, עוד דבר שעשינו, זה עם האוכל שהיא לא תיגע. אני שם פה את הקערה, יופי טובה, היא לא נוגעת, מצוין. אני גם אשים אחד על האצבע פה, יש פה פירור, תכונה. יופי טובה, יופי טובה, קחי. אוקיי, נשים פה עוד אחד. יופי טובה, קחי. ודבר אחרון, עוד גם את המשחק הזה שבעצם עושים לה את הרעש והיא מגיעה ומתיישבת או מגיעה מתיישבת בארצה, אוקיי? ואומרים את השם שלה רק שהיא כבר בכיוון, אוקיי? ודבר אחרון זה למקום. טובה, אוקיי. מצוין. עשתה זה ממש על... כן, יפה מאוד.